חברים וברוכים הבאים לעוד ולוג שלי. היום נעשה ולוג על, כפי שאתם יודעים, ברול סטארס. שנייה, אני כאילו הזמנתי את חבר שלי, אתם לא רואים אותו, תדבר. מה קורה חברים? אז נכנסנו לברול סטארס ופתאום גילינו משהו מוזר. סוד על ברול סטארס. כמו סוד כזה. כמו סוד כזה חברים. אביור צודק. כן, זה אני. אח שלי צילם אותי במצלמה. שנייה, תסתכלו שנייה. תראו משהו אחד מוזרים. אם תיכנסו לדבר הזה, אתם תראו פה תסתכלו. למשל, אתם לוחצים על הבול. בול, יש לי את בול, ברור, יש לי את בול. פה בפלאפון הזה אין את בול. בפלאפון שלי יש את בול. תסתכלו. אתם לוחצים על בבול החתול, תסתכלו. יש את הסימן הזה. יש את הסימן הזה. רואים את הסימן הזה על הגב שלו? תשחררו בו, זה כמו חתול. עכשיו תסתכלו איפה קרו, את הסימן של קרו. תראו את קרו, מה יש לו מאחורה? גם, שימי. משהו הזוי. עוד משהו על סנדי. עוד משהו שלא ידעתם על סנדי. על סנדי חברים, זה משהו ממש ממש הזוי. תסתכלו, עכשיו העיניים שלה עצומות. היא ישנה. עכשיו זה זהב, העיניים שלה ממש עצומות. היא ערה, פה היא ערה. תסתכלו, גם בזה, בקובץ שם, בסנדי זהב, תסתכלו שנייה. יש עיניים פתוחות, ובסנדי הצבעונית יש עיניים סגורות, אז תסתכלו. זה עם עיניים סגורות, עיניים סגורות, עיניים סגורות, עיניים סגורות, ונראה לי שגם עיניים פתוחות. סנדי מהסרטים, לא שמעתי עליו. לא, זה עיניים פתוחות. סקיני מאוד יפה, תאמינו לי. משהו מגניב. פה יש את העיגול, ושימו לב שיש גם קודקודים כאלה, ויש לה חצי של הדבר הזה פה בראש שלה. וגיליתי עוד משהו ארי, הסנדי הזה זה לא באמת סנדי, תביא לי רגע. זה היפופוטם. תראו את האוזן שלו פה בצד, זה היפופוטם. זה כבש. היפופוטם כבש, מה זה משנה? משנה. אז חברים, יש גם בתיק משהו מוזר. תסתכלו את הראש שלו, איך הוא מתהפך כזה וזה, למרות שהוא פצצה. ולמה יש קפטן כזה על החזה שלו? ולמה יש את הדבר הזה של הפצצה? אני לא מאמין שכולו רק פצצות. למשל, תיק גידורה. חברים, יש לו כנפיים ושני זנבות. חברים, גיליתי עוד משהו. אבי, תביא לי רגע את הפלאפון. גיליתי עוד משהו. אם תיכנסו, לא לרוזה. שנייה. איפה טרה? יש לך אותה פה? תביא שנייה. אם תיכנסו לטרה, אתם תראו משהו. אם תיכנס לטרה. לא, איפה טרה? חברים, אם אתם רואים אותה, תכתבו בתגובות. הנה. אם תסובבו אותה, תראו מה יש לה בקלפים. פצצות כאלה. טרה הסוערת. לה יש סכינים. הם נראים אותו דבר גם מהמאחורה וגם מקדימה. גם פה, מאחורה ומהקדימה. קבלו איך היא נראית. $1,000,000. הנה. טרה זהב, אותו דבר, גם טרה כסף. טרה מזל רע לה. אם תסתכלו טוב על הרגל שלה. יש לה קלף, תסתכלו, יש לה קלף ברגל. הנה. וגם אם תסובבו, אתם תראו קלף בראש, מתחת לכובע. וגם יש לה על העיניים קלפים. זה משהו הזוי בטרה. אבי תסגור. אם תסובבו את טרה, אתם תראו משהו כזה. אתם תראו כל מיני צורות, וגם תראו מה יש לה בקלפים.
יש לה גם מאחורי היד קלפים, ודבר שני, תסתכלו, יש לה כוכב כזה על המצח סביב העין, והכוכב על הרגל של המעבב כזה. בגלל זה קוראים לה סטארה, כי סטארה זה כוכב, והיא בצורת כוכבים. וגם פה, שזה כמה מחוברים, אז תסתכלו, עובר מין משהו כזה בחוטים האלה. עוד משהו מוזר. מצאתי גם משהו מוזר על סרג'. תסתכלו, סרג' בא למלאכה. למה יש לו טוסטר כזה? בבטן. ולמה יש לו בקבוקי מים? זה קרטון כזה. ותראו למשל את הסרג' הרגיל. תראו מה יש לו. תסתכלו, סרג' בא למלאכה, יש לו פה ציור של סודה, ופה יש לו באמת ציור, ויש לו באמת תותחנים מאחורה. לא איזה בקבוקים ודברים כאלה. אבל עכשיו אני אגיד לכם איך הוא קופץ כל כך גבוה. רואים את המנועים האלה? הם פשוט מתפרצים, ואז הוא פשוט קופץ. סרג'יני, תסתכלו איך הוא מרחב. בגלל זה קוראים לו סרג'יני, כי הוא ג'יני. ושמתם לב שיש על הכובע שלו סכין כזה? תסתכלו את הסמל הזה פה. בגב שלו. ותסתכלו על הכתף שלו. יש כמו מין כזה סמל של ג'יני כזה. קבלו אותו. סרג' תראו, רגע, שהוא יורק את הבננה מהפה, היא קטנה ואז הופכת לגדולה. נכון. הוא פשוט לוחץ על הקליפה קרה, פוק, ואז תסתכלו. זה הופך לגדול. הנה, עכשיו הוא לוחץ, פוק. אבל ראיתם את המשהו העשוי הזה שאיכשהו מוציא את הבננה מהפה, אחרי זה פשוט הבננה מתפתחת. ותראו את היד שלו רגע, תסתכלו רק על היד זה ימני. אז תסתכלו על היד הימנית שלו, רק על הימני, תראו שהוא ממש לוחץ. הוא עושה ככה. כל היד. שמתם לב חברים, את הסימן העזוי הזה שיש לו על הגב חברים. תסתכלו את סרג', הנה, לוחצים על החץ. יש לו על הגב משהו. יש לו על הגב משהו הזוי. הנה. סרג', קבלו, אם תסובבו, תראו יש ברק כזה. ומה זה השערות האלה? חברים, תסתכלו את הדבר הזה. ברוזה יש משהו מעניין. יש בו עציץ כזה, שאיך שהיא שמה אותו על הגב שלה, הוא ישר נתפס. ואז הוא באולטי שלו הוא פשוט עוטף אותה ועושה את זה. ברוזה הזו, תסתכלו איך הוא בועטת בזה וזה פשוט מתפוצץ. רגע, יש לו כדור יד מאחורה. וקבלו עוד משהו. אצלנו, איך קוראים לו? ספייק. אתם תראו משהו אצל ספייק. פה זה ספייק רגיל, אבל תראו משהו מאחור. יש לו את הג'קט הזה, נכון? אז אם תסובבו את זה, יש לו את זה בוורוד. אם תסובבו את זה, יש לו את זה יש לו סימן של אש כזה. וזה פשוט, זה ספייק רובוט, כאילו באסלה כזה, איפה שהביוב, כן. ליון, יש גם בליון משהו מוזר. למה עשו דינו ליון? כאילו, כולם חושבים שזה ניטה, זה סקין לניטה. זה נראה ניטה עם הפה והכל. זה נראה ניטה. הכל נראה ניטה, פשוט ניטה. ותראו עוד משהו. שנייה, אבל רציתי להראות אני חושב שאני יודע למה... תסתכלו, ליון יש לו את סימן של ברווז. עכשיו יש לו פה, שנייה, תן. עכשיו יש לו פה זנב כזה של הקרב כזה. אבל ליון המשוטט, תסתכלו, עכשיו אין לו פה סימן. ליון הבלה בלה בלה יש לו את הברווז הזה, כן. ליון הזהב אין לו פה כלום. אבל שמתם ליון, לב של ליון הוא לטאה בעצם, ופה אין לו את הרוחסן. אין לו רוחסן. וחברים. תראו עוד משהו, רגע. ברולרים, שנייה, חנות. תראו עוד משהו. רגע, בוא נשיג את זה בחינם.
תראו עוד משהו. תראו עוד משהו, רגע. איפה היינו? אצל מי היינו? אצל ליאון. תראו עוד משהו. אם תשימו בליאון הקרוב, יש לו כמו זנב כזה, ואני לא יודע למה יש לו סגול על הסנפר הכי גבוה פה בראש, ונראה לי שאני יודע למה ליאון וניטה אחים, כי שני הפנים שלהם מוסתרים. אם תשימו לב, הפנים של ניטה מוסתרים, וגם הפנים של ליאון מוסתרים. תראו. אז חברים, רצינו להראות לכם את הדברים המוזרים ביותר בברול סטארס, ועכשיו תסתכלו את הסיפור של ספייק, אני מראה לכם. סיפור של ספייק, שנייה. פשוט ככה, אתם כותבים, הסיפור של ספייק. הסיפור של ספייק. אתם לוחצים? שלום לכל חברים, כאן דארק בהרבה סרטון חדש, והסרטון של היום אני אספר את הסיפור של ספייק. רציתי להגיד לפני תחילת הסרטון שהסיפור זה סיפור לא מסופרסל, זה לא הסיפור האמיתי של ספייק, זה סיפור שאני המצאתי. ואם אתם אוהבים את זה אל תשכחו לתת לייק, ואם אתם חדשים בערוץ סאב ופעמון, ובואו נתחיל את הסיפור. זה סיפור שהוא המציא חברים. הסיפור מתחיל כך: היה ילד שגר במדבר. לילד לא היה אמא, אבל היה אבא רע. אבא שלו תמיד צעק על הילד והרביץ לו, אבל הילד אהב מאוד צמחים, ובגלל זה הוא גידל בבית שלו הרבה קקטוסים. הילד תמיד היה שמח, לא היה משנה מה קורה, הוא היה אופטימי להכל. יום אחד, האבא של הילד לקח את כל הקקטוסים שהיו לילד ומכר לאיש לא ידוע. הילד נורא כעס, הילד לא ידע מה לעשות כי הוא כל כך אהב את הקקטוסים שלו. בלי לחשוב פעמיים, הילד הלך אחרי הבן אדם הזה ועקב אחריו עד לבית שלו. הילד חיכה ליד הבית של האיש הזה כמה שעות, עד שהאיש עזב את הבית והלך. בלי לחכות זמן מיותר, הילד הלך לבית של האיש ופרץ אותו. הבית של האיש היה ממש מוזר. היה שם הרבה ספרים וכל מיני שיפועים מוזרים. הילד אבל חיפש את הקקטוסים שלו, בגלל שהוא ממש אהב אותם. הוא חיפש ולא מצא שום קקטוס. לבסוף הילד התייאש, והיה כבר מוכן לצאת הביתה. הילד כבר היה ממש ליד הדלת, ופתאום הוא מריח ריח שהיה מוכר לו מאיפשהו. הוא לא ידע מאיפה, אז הוא החליט לעקוב אחרי הריח. הריח הוביל משקה ירוק. הילד היה מאוד צמא בגלל שהוא לא שתה שום דבר כל הדרך, והדרך הייתה מאוד רחוקה. הילד לקח לגימה קטנה, ופתאום כל האור שלו נהיה קשיח וקוצני. הילד נורא נבהל ולא ידע מה לעשות. ובדיוק באותו רגע נכנס האיש שאבא שלו מכר לו את כל הקקטוסים. האיש היה קצת בהלם, אבל הוא הבין מה קרה. הוא סיפר לו שהוא עבד על שיקוי שהופך אותך לקקטוס לזמן מסוים, ואז אתה חוזר להיות בן אדם. אבל בגלל שהוא לא סיים את השיקוי, אין לילד דרך לחזור בחזרה להיות בן אדם. הילד נורא נבהל ולא ידע מה לעשות. הוא מהר רץ מהבית של המכשף הזה, והלך לכיוון העיר הגדולה. בזמן שהוא הלך לעיר הגדולה, הוא שמע צעקות לעזרה. הילד בלי לבזבז זמן מיותר רץ לעזור לאותו איש. הילד ראה גנב שמנסה לגנוב מהבן אדם כסף. פתאום גדל לו על היד פצצת קקטוס. הילד לא הבין מה זה, אבל הוא החליט לזרוק את זה לכיוון הגנב. הגנב נפל ונבהל וברח מהר. הילד החזיר לאותו איש את כל הכסף שהגנב גנב לו. האיש היה בשוק מאותו ילד, והוא לא יודע מה להגיד מהכוחות שיש לו. הילד פשוט הפתיע את האיש הזה, והאיש הזה הציע לו ללכת לברול סטארס, שעכשיו מחפשים שם שחקנים חדשים שיכולים לעזור ולהילחם. הילד מאוד שמח, כי הוא לא רצה לחזור לאבא הרשע שלו, שירביץ ויצעק עליו. הילד רצה להתחיל חיים חדשים. הוא החליט שצריך לשנות את השם שלו, כדי שהחיים שלו יתחילו מחדש לגמרי. הוא החליט לשנות את השם שלו לספייק, בגלל שזה נשמע כזה עוקצני וקליל. מאותו יום, הילד הלך לברול סטארס, עבר את כל המבחנים שהיו שם, ומאותו יום כולנו מכירים אותו. וזהו חברים, זה היה כל הסיפור, מקווה שנהנתם מהסיפור, אל תשכחו לתת לייק. איתן! בוא'נה, מה אני רואה? בסרטון הבא. בוא'נה, מה אני רואה? אז חברים, הנה, גם איתה יצטרף! יופי. עכשיו חברים, תסתכלו משהו מגנוב בטירוף. הסיפור של ספייק, הגרלה סיפור חדש, לא מעניין. סיפור חדש. הסיפור של פרנק! אז מה כל חברים, כאן דארק בהרבה סרטון חדש.
בסרטון של היום אני אספר את הסיפור. אם אתם רוצים לראות עוד סיפורים, אז אל תשכחו לתת לייק וללחוץ על הסאב, ואנחנו מתחילים את הסיפור. הסיפור מתחיל כך: בעיר קטנה היה די.ג'יי מפורסם, שאנשים היו מגיעים כדי לראות אותו מכל העולם. הדי.ג'יי גם היה חכם במיוחד, ובגלל זה הוא היה יכול להמציא מנגינות ממש יפות, שאנשים נורא אהבו. יום אחד הגיע מיליונר ממש מפורסם כדי להקשיב לדי.ג'יי. הדי.ג'יי נורא שמח, בגלל שזה היה חלום שלו להיות עשיר, כי הוא האמין שאם הדי.ג'יי אוהב את המוזיקה שלו, הוא יזמין אותו למסיבות גם אצלו. בלי לבזבז זמן מיותר, הדי.ג'יי רץ הביתה והתחיל לעשות החזרות. המסיבה הייתה צריכה להתחיל בלילה. הדי.ג'יי היה מוכן, אבל הוא לא ראה את המיליונר. ופתאום המיליונר נכנס. הדי.ג'יי נורא התרגש והתחיל את המסיבה. בסוף המסיבה המיליונר קרא לדי.ג'יי בגלל שהוא רצה לדבר איתו. הדי.ג'יי הגיע והמיליונר אמר לו שהוא ממש אהב את המסיבה ומזמין אותו לעשות אותו דבר גם אצלו, רק בסכום כסף גבוה יותר. הדי.ג'יי ממש שמח בגלל שזה היה החלום שלו להתעשר ולעשות הופעות בכל העולם. הדי.ג'יי והמיליונר הלכו בדרכם. הדי.ג'יי מסתכל על המיליונר ופתאום הוא רואה שיש גנב מאחוריו. בלי לבזבז זמן מיותר, הדי.ג'יי רץ כדי להציל את המיליונר. הדי.ג'יי משך את הגנב, ומרוב שהגנב נבהל הוא דקר את הדי.ג'יי בלב וברח. המיליונר נורא נבהל כי הוא לא הבין עדיין מה קרה. הוא מסתכל על הדי.ג'יי והוא רואה את הדי.ג'יי מדמם. הוא לא יודע מה לעשות בגלל שהדי.ג'יי הציל לו את החיים והוא היה חייב להציל אותו גם. המיליונר הכניס את הדי.ג'יי לאוטו והם נסעו לבית חולים הכי קרוב בעיר. ברגע שהם הגיעו לבית חולים והמיליונר ראה את הדי.ג'יי, הם אמרו לו שהם לא יכולים לעשות עם זה שום דבר בגלל שהוא איבד כבר יותר מדי דם ולא מראה סימני חיים. המיליונר לא רצה לעזוב את זה כך בגלל שהוא הציל לו את החיים. המיליונר ידע שיש איזשהו מחשב שכולם מדברים עליו באותה עיר. המחשב הזה היה ממש אפל ולא ידעו עליו כמעט כלום. הוא בדק מהר איפה המחשב הזה נמצא ונסע אליו בלי לבזבז זמן מיותר. המיליונר הגיע למחשב, לקח את הדי.ג'יי ועמד על הדלת. הוא התחיל לדפוק ואף אחד לא פתח. המיליונר הלך לשכנים ושאל איפה המחשב. הם ענו לו שהמחשב הלך לקנות קקטוסים לאיזשהו שיקוי מוזר שהוא עושה. אחרי כמה דקות המחשב הגיע והמיליונר הסביר את כל מה שקרה. המחשב הסכים להכניס את הדי.ג'יי הביתה ולעזור לו. המחשב התחיל להכין את השיקוי, אבל המחשב אמר למיליונר שזה שיקוי מאוד מסובך והוא יעלה לו המון כסף. המיליונר לא הייתה אופציה בגלל שהדי.ג'יי הציל לו את החיים והוא הסכים לכל מה שהמחשב אמר. לבסוף המחשב נתן לדי.ג'יי לשתות את השיקוי והדי.ג'יי התעורר. פתאום הצבע העור שלו השתנה לסגול, הוא התחיל לגדול, להיות חזק יותר והפנים שלו נהיו כמו אבן. הוא לא חייך ולא אמר שום דבר. המיליונר והמחשב לא הבינו מה קרה, אבל לבסוף המחשב הבין. המחשב הסביר בגלל שהוא ממש מהר להכין את השיקוי, הוא התבלבל בין השיקויים לבסוף ונתן לו שיקוי אחר לגמרי. השיקוי הזה הופך אותו לחזק יותר, הוא משנה לו את צבע העור לסגול, אבל הוא גם הופך אותו לטיפש מאוד. זה הופך אותו לטיפש בגלל שהוא עדיין לא סיים לעבוד על השיקוי, והוא היה רק בגרסת הבטא שלו. למחשב לא היה מה לעשות, כי זה היה משהו בלתי תקין. כפיצוי על מה שקרה, הוא החליט להביא לו פטיש, אבל לא סתם פטיש. הפטיש היה מיוחד בזה שהוא נפל מהחלל במשך שנים רבות, עד שהוא נפל לכדור הארץ. הפטיש היה ממש גדול וממש עוצמתי, וכשהייתה מכה עם הפטיש הרעש היה פשוט עצום. בגלל זה היה אסור להשאיר את הפטיש הזה בעיר. המיליונר הבין שגם את הדי.ג'יי אסור להשאיר בעיר, בגלל שהוא כבר לא אותו די.ג'יי והוא יכול להיות מסוכן לשאר האנשים. המיליונר הבין שהוא חייב לשנות לאותו די.ג'יי את השם, כדי שאנשים לא יחשדו למה שקרה לאותו די.ג'יי. הוא החליט לשנות לו את השם לפרנק, לזכר פרנקינשטיין, בגלל שגם אותו יחיו מהמתים. למזלו של פרנק, המיליונר הכיר את היוצרים של ברול סטארס, בגלל שהוא היה משקיע מאוד גדול בחברה הזאת. הוא התקשר לאחד מהמנהלים והסביר את כל מה שקרה לו. המנהלים הסכימו לקבל את פרנק וללמד אותו את כל הדברים שהוא עדיין לא יודע על עצמו. ברגע שפרנק הגיע לברול סטארס, הם לימדו אותו איך לשלוט בפטיש שלו ולהפיק ממנו את העוצמה הכי גדולה. הם ראו שפרנק רגיש מאוד לצילים חלשים, בגלל שכל החושים שלו התחדשו ונהיו חזקים יותר. הם החליטו להכין לפרנק אוזניות מאבן, כדי שהוא לא ישמע שום דבר שיפריע לו ויהיה יכול להתרכז רק בלחימה. לאחר אימונים רבים, היוצרים של ברול סטארס הבינו שפרנק מוכן, והם הכניסו אותו לברול סטארס עצמו. הוא ממש השתלב שם בחברה ונורא אהב שם את כל האנשים. הוא מוצא שם הרבה חברים חדשים, ומאותו יום כולנו מכירים אותו. וזהו חברים, זה היה כל הסרטון, מקווה שנתתם מהסרטון, אל תשכחו לתת לייק, אם אתם חדשים בערוץ, סאב ופעמון, ואנחנו נתראה בסיפור הבא. יאללה ביי. סיפור שלי יש גם. זה מורטיס. הנה סנדי. זה דרגו? כן.
אז מה כל חברים, כאן דארק בהרבה סרטון חדש. בסרטון של היום אני עומד לספר את הסיפור של מורטיס. אז לפני תחילת הסיפור רציתי להגיד שזה סיפור שהמצאתי לבד. זה לא סיפור של סופרסל. אז אני נורא אשמח אם תיתנו לי לייק, אם אתם חדשים בערוץ צו ופעמון, ובואו נתחיל את הסיפור. רגע לפני שהסרטון מתחיל, אני רציתי להודיע לכם על הגרלה שעכשיו מתקיימת בערוץ שלי, הגרלה על 80 יהלומים בברול סטארס לזוכה אחד. מה שאתם תצטרכו לעשות בשביל לקבל 80 יהלומים בחינם לגמרי, בלי לעשות שום דבר כמעט, זה 4 כללים פשוטים מאוד. הכלל הראשון הוא לעקוב אחרי באינסטגרם, שהקישור אליו נמצא בתיאור למטה, כדי שאתם תוכלו לדעת מי הם הזוכים בהגרלה ולראות את תוצאות ההגרלה. הכלל השני הוא לתת לייק לסרטון הזה. הכלל השלישי הוא להירשם לערוץ וללחוץ על הפעמון כדי להיות מעודכנים בכל סרטון חדש שיוצא. הכלל הרביעי הוא לכתוב תגובה מ-1 עד 5,000. בלי הכלל הזה והכלל הראשון אי אפשר להשתתף בכלל בהגרלה. אם אתם הזוכים אז אני אבדוק את כל השלבים, אם אתם עשיתם אותם, ואם לא עשיתם אותם אז אתם לא תוכלו לקבל את הפרס שלכם. אני מתכנן גם לעשות הגרלה כל סרטון על 80 יהלומים כדי להראות לכם תודה על התמיכה שאתם נותנים. אז אם יהיה לסרטון הזה יותר מ-2500 לייקים, גם בסרטון הבא אני עומד לעשות הגרלה על 80 יהלומים. ואם אנחנו נצליח להגיע ל-5,000 לייקים, שממש קשה להאמין בזה, אני עומד לעשות הגרלה על... לכל טבע לפרימו יש את הכי הרבה סקינים במשחק. הסקינים של קורו מסתובבים כשהוא משתמש באולטי. פעם ההתקפה של פרנק הייתה נראית כמו של ניטה, עכשיו זה הרבה יותר טוב. לסני ולדארי יש את אותו סמל על הראש. הפצצות של דיינמייק הם לא באותו צבע. הסקינים של קורו מסתובבים כשהוא משתמש באולטי. פעם ההתקפה של פרנק הייתה נראית כמו של ניטה, עכשיו זה הרבה יותר טוב. לסני ולדארי הסיפור של ליאון חברים. אוקיי, אז מה קורה חברים, כאן דארק בהרבה סרטון חדש בסרטון של היום אני עומד לספר את הסיפור של ליאון. זה לא הסיפור הרשמי של סופרסל, זה סיפור שהמצאתי לבד. זה משהו חדש שאני מנסה בערוץ. אם אתם אוהבים... זה הסיפור של קורו. רגע לפני שהסרטון מתחיל, אני רציתי להודיע לכם על הגרלה שעכשיו מתקיימת בערוץ שלי, הגרלה על 80 יהלומים בברול סטארס לזוכה אחד. מה שאתם תצטרכו לעשות בשביל לקבל 80 יהלומים... לא, תביא את הגרלה. זהו. בהרבה סרטון חדש. בסרטון של היום אני עומד לספר לכם את הסיפור של אמס. רק לפני תחילת הסיפור רציתי להגיד לכם שזה לא סיפור של סופרסל, זה סיפור שאני המצאתי בעצמי, בגלל זה אני נורא אשמח ואעריך אם תיתנו לייק, ובמידה ואתם חדשים בערוץ, סאב ופעמון. אנחנו עוד מעט ב-30,000, אולי אפילו כשאתם רואים את הסרטון הזה אנחנו כבר ב-30,000 רשומים, אז אני נורא אשמח אם אנחנו נצליח להגיע למספר הזה כבר, כי אני ממש מצפה לו. ובואו נתחיל את הסיפור. הסיפור מתחיל כך. הייתה ילדה קטנה ורגילה לגמרי. המשפחה שלה גם הייתה רגילה, אבל המשפחה שלה היו קצת בעיות. לא משנה מה הילדה עשתה, המשפחה לא תמכה בה, אבל אף פעם זה תמיד הפריע לה. הילדה חלמה להיות דוגמנית, וכל החיים שלה היא עשתה ספורט ושמרה על אורח חיים בריא. ברגע שהילדה הרגישה מוכנה לספר למשפחה שלה על החלום שלה, היא התאכזבה, בגלל שהמשפחה שלה בכלל לא תמכה בה, ואפילו הורידו לה את הרעיון הזה מהראש. הילדה הייתה מאוד כועסת, והיא עזבה את הבית שלה. מה שהילדה לקחה מהבית זה רק שקית טיפור וספרי לשיער, בגלל שלדעתה השיער שלה היה החלק הכי חשוב ויפה בגוף שלה, והיא דאגה לו כל הזמן. היא החליטה שהיא הולכת למסיבה, והיא עושה מה שהיא רוצה. הילדה באמת נהנתה במסיבה, והיא רצתה ללכת לשם שוב. היא החליטה שהיא הולכת לשם גם למחרת, וככה במשך שנה שלמה הילדה הלכה כל יום למסיבה. יום אחד הילדה הלכה למסיבה כמו כל יום רגיל, אבל מה שהיא לא ידעה זה שבתוך המסיבה הטבח שהכין את האוכל שכח לכבות את הגז, והוא כבר הלך הביתה. כמובן שהילדה לא חשדה בכלום והיא רקדה, כולם הלכו הביתה חוץ מהילדה, אמס. היא החליטה להישאר במסיבה ולסדר את השיער שלה. היא נשארה לבד במסיבה לגמרי, והיא החליטה לרסס את השיער שלה בספרי. ובלי שהיא שמה לב, כל המקום מתפוצץ, בגלל שהספרי שלה הוא היה מאוד דליק, והיא לא קרתה את ההוראות שימוש שלו לפני. הילדה נפטרה,
כבר עבר הרבה מאוד זמן, ופתאום, אחרי הרבה מאוד שנים, בשנת 2019 בהלווין, היא התעוררה. היא לא הבינה מה קרה, והיא הייתה בהלם. היא ניסתה לצאת מהקבר, ולבסוף היא הצליחה. היא הלכה בעיר, ולא הבינה מה קרה. לבסוף, היא הבינה שהיא מתה, וכבר עבר הרבה מאוד זמן. היא גם ראתה שהמשפחה שלה אפילו לא דאגה לה, ולא הגיעה לבקר בקבר שלה. היא נהייתה מאוד עצבנית, ופתאום נהיה סביב העיגול סגול ענק, וכל מי שהיה בתוך העיגול התחיל להרגיש לא טוב ולהתעלף. כמובן שהילדה לשעבר נבלה מאוד, והחליטה לברוח. היא הצליחה להקל את כל זה שהיא מתה, ואת זה שברגע שהיא כועסת, נהיה מין סוג של מעגל שמוריד לכל מי שסובב אותה את החיים. בזמן שהיא חשבה על זה, היא ראתה כרטיס שהיה פשוט על הרצפה וזרוק. הכרטיס היה למשחק ברול סטארס רגיל. היא החליטה ללכת ולחשוב בינתיים מה לעשות עם החיים של עצמה. כבר עבר הרבה מאוד שנים, והמשפחה שלה כנראה מאוד תיבהל לראות אותה. ברגע שהיא הגיעה למשחק, כולם הסתכלו עליה בגלל שהיא הייתה בצבע סגול, כנראה בגלל הכימיקטים שהיו בתוך ספרי שיער, וגם בגלל שכולה הייתה בתחבושת. עדיין היה לה את התיק שלה, התיק הקטן שהיה בו את כל הדברים שלה, שהיה בו את הספרי לשיער ואת האיפור. כמובן שהתחבושות שהיו עליה נורא הפריעו לה, והיא ניסתה להוריד אותם, אבל כל פעם מחדש הם חזרו אליה, וזה נורא הפריע לה. כולם הסתכלו עליה וצחקו עליה בלי סוף, ולבסוף כולם התחילו לקלל אותה, וזה ממש, אבל ממש הכיס אותה. המעגל הסגול הזה חזר, וכל הקהל התעלב בגלל שאמז באותו רגע הייתה נורא כועסת. כמובן שהברולרים ניסו לעצור אותה כי הם ראו שמשהו לא בסדר קורה פה. מרוב פחד היא הוציאה את הספרי מהתיק שלה ורססה את כל הברולרים. כל הברולרים התעלפו מיד ולא יכלו לעשות שום דבר. מרוב הפחד אמז התחילה לברוח, ופתאום אחד מהמנהלים של ברול סטארס עצר אותה והתחנן בפניה שהיא תיכנס לברול סטארס. הוא פשוט ממש אהב את מה שהיא עושה, והוא הסביר לה שהכוחות שלה זה מתנה. הוא רוצה ללמד אותה איך לשלוט בהם, ושהיא תוכל להוציא את כל הפוטנציאל האמיתי שיש בה מהכוחות. כמובן שהיא הסכימה, כי לא היה לה עוד מה לעשות, היא הייתה נורא מפוחדת והייתה מאוד מבולבלת. הוא הסביר לה שהכוח שלה הגיע מהספרי, בגלל שיש בו עכשיו אחרי זה הסיפור של ליאון אותם בימים האלה, אבל הגוף שלה הצליח לשרוד אותם, וברגע שהיא כועסת כל הכימיקלים תוקפים את הסובבים אותה. הוא לימד אותה איך לשלוט בכוחות שלה, ולבסוף הוא גם רצה שהיא תיכנס לתוך ברול סטארס עצמו ותוכל להיות אחת מהלוחמות הכי גדולה בברול סטארס. כמובן שאמז הסכימה להיכנס לברול סטארס. ברגע שהיא נכנסה לברול סטארס כולם התרגשו, וכל הקהל ביקש ממנה סליחה על זה שהוא פגע בה, והוא אפילו לא יודע מה הסיפור שלה. כמובן שאמז סלחה לכולם, וגם לברולרים עצמם, על זה שהם אפילו לא התחשבו בה, ועל זה שהם התנהגו אליה באופן ממש לא יפה. כולם הבינו שאמז היא באמת אישה ממש טובה, ושיש לה כוחות מדהימים. וזאת לא אשמתה מה שקרה לה, אלא זה האשמה של אותו מקום שהוא לא דאג לשמור על הבטיחות של האנשים שנמצאים בפנים. ומאותו יום כולנו מכירים אותה. וזהו חברים, זה היה כל הסיפור. אני מקווה מאוד שאתם נהנתם מהסיפור הזה. אני השקעתי הרבה מאוד זמן על הסיפור הזה, כי אני רציתי שאתם תראו את זה כמה שיותר מהר וכמה שיותר מוקדם. יש סיכוי שאתם רואים את הסיפור הזה אחרי שהדמות החדשה כבר יצאה, אבל באמת שניסיתי לעשות את זה כמה שיותר מהר, ואני באמת מאוד מקווה. סיפור של ליאון, חבר'ה. אם אתם אוהבים את זה, אל תשכחו לתת לייק, ואם אתם חדשים בערוץ, סאב ופעמון, ובואו נתחיל את הסיפור. הסיפור מתחיל כך: ילד שלא היה רגיל כמו כל הילדים, היה צריך לגור ברחוב. ההורים שלו נפטרו בגיל שנה מסיבה לא ידועה. בערך בגיל 4, משפחת פשע מאוד ידועה באותה עיר אימצה את הילד אליהם. המשפחת פשע הזאת הייתה ידועה בזה שאף פעם אף אחד מהמשפחה לא נתפס על ידי המשטרה. כבר בגיל 7 הילד היה שותף בגנבות רציניות. הוא זרק טוב את ההוריקן שהיה לו והיה יכול להתחבות במקומות טובים. הילדים בשכונה קראו לו הילד הבלתי נראה,
בגלל שהוא ידע להתחבות ממש טוב במקומות הכי מוזרים שיש. אחרי קצת זמן, הוא היה הכי טוב באותה משפחת פשע. פעם אחת הילד שדד חנות ממתקים, ובאותו היום זה היה הפעם הראשונה שליאון טעם סוכריה על מקל. מאותו יום הוא נשבע לאכול כל יום לפחות סוכריה אחת. כולם גם ידעו שהשם ליאון זה הכינוי שלו, וגם הוא לבש בגדים של זיקית בגלל שהוא היה בלתי נראה כמו זיקית. הוא היה יכול להסתוות בכל מקום כמעט, בכל מקום אפשרי. ברגע שהוא היה בן 15, שוטרים תפסו את כל המשפחת הפשע שלו, חוץ מליאון. ליאון לא ידע מה לעשות, ופתאום הוא ראה מודעה בלוח המודעות שכתוב שם שמחפשים לוחמים לברול סטארס. הוא הלך לברול סטארס, עבר את האודישנים והתקבל. מאותו יום כולנו מכירים אותו. אוקיי חברים, זה כל הסיפור. אם אתם אהבתם את הסיפור, אל תשכחו לתת לייק ולכתוב רגע לפני שהסרטון מתחיל, רציתי להודיע לכם על הגרלה שאני עכשיו עושה בערוץ. הגרלה על 80 יהלומים ל3 זוכים. מה שאתם תצטרכו לעשות בשביל לקבל יהלומים. כמה זמן הבן אדם בזבז על... את הסרטון. אז מה קורה חברים? כאן דארק בסרטון חדש. בסרטון של היום אני עומד לספר לכם את הסיפור של סנדי. סנדי זאת הדמות החדשה, יחסית חדשה, שיצאה לברול סטארס, שהיא כזאת דמות ישנונית, אני לא יודע בדיוק איך להסביר אותה או שמה היא, אבל כן, הסיפור לדעתי סיפור מעניין מאוד, אז אני אשמח אם אתם תוכלו לתת לייק לסרטון הזה כדי לתמוך בי שאני אוציא עוד סרטונים חדשים. ואם אתם חדשים בערוץ הזה אז אל תשכחו לתת לייק וללחוץ על הפעמון בשביל להיות מעודכנים בכל התוכן הכי מעניין שיש ביוטיוב. חברים, אחרי זה מסיימים את הערוץ. הסרטון. הסיפור מתחיל כך. סנדי הייתה ילדה רגילה שגדלה בשנת 3500 לפני הספירה. סנדי גדלה במצרים כמו ילדה רגילה לגמרי. כולם ידעו שבמצרים היו הרבה מאוד מכשפים ומכשפות חזקות מאוד, אבל סנדי לא האמינה לכל זה. יום אחד אמא של סנדי רצתה ללכת לטיול עם כל המשפחה. היא אמרה לסנדי שסנדי תהיה מוכנה לצאת מהבית בשעה 3 בלילה בשביל לעשות טיול לילים. סנדי שמחה מאוד שהיא תטייל עם כל המשפחה שלה ביחד. היא התחילה להתארגן ויצאה מחוץ לבית. בזמן שסנדי הלכה, היא ראתה פירמידה ענקית ומפוארת עם מיטה ממש ממש יפה. סנדי הייתה קצת עייפה, אז היא החליטה לנמנם כמה שניות על המיטה ולהמשיך ללכת. ברגע שסנדי שכבה על המיטה, היא ישר נרדמה. מה שסנדי לא ידע, שהמיטה שייכת למכשפה הכי גדולה והכי ידועה במצרים. ידוע מאוד שהיה אסור לעצבן את אותה מכשפה. אם הייתם מעצבנים אותה, היא הייתה מתנקמת בכם. המכשפה הגיעה וקיללה את סנדי בקללה, שהיא תישן כל החיים ולעולם לא תתעורר. כמובן שהקללה התגשמה. סנדי ישנה במשך 5319 שנים. בזמן הזה, ההורים של סנדי ניסו להעיר אותה בכל הכוח, אבל שום דבר פשוט לא עזר. כעבור עוד קצת זמן, כל המצרים נכחדו, חוץ מסנדי. סנדי היחידה שנשארה מכל המצרים האמיתיים בעולם. אבל סנדי ישנה, אז זה לא היה כל כך משנה. יום אחד, הארכיאולוג מצא את הפירמידה העתיקה שסנדי ישנה בה, והתחיל לחקור עליה. הוא הבין שהמכשפה קיללה את הילדה, והיא נרדמה לנצח. כמובן שהארכיאולוג נבהל נורא וברח משם ממש מהר, כי הוא פחד שהוא גם יקבל את הקללה הזאת ופשוט ירדם לכל החיים. במקביל, ליד הפירמידה, טרה וג'ין התאמנו על המהלכים המיוחדים שלהם ועל המכות שלהם. טרה וג'ין עשו ביחד את המהלך המיוחד שלהם, וזה יצר פשוט פיצוץ ענקי. הם לא הבינו מה זה עשה, אבל הילדה הקטנה, סנדי, התעוררה. בגלל האנרגיה החזקה שהשתחררה מהפיצוץ, סנדי עדיין הייתה עייפה, אבל היא כבר לא נרדמה. טרה וג'ין ראו את הילדה הקטנה והחליטו לעזור לה. הילדה סיפרה להם שהיא ישנה כל הזמן הזה, והיא לא יודעת מה קרה בזמן שהיא ישנה. טרה וג'ין הסבירו לה שהשנה 2019 וכבר הרבה מאוד דברים השתנו. את כל האנשים שהיא הכירה כבר לא קיימים לצערנו. הם דיברו ככה עד הלילה. הם נורא התחברו אחד לשני ולא רצו לעזוב את סנדי לבד. הם החליטו להביא את סנדי לברול סטארס ואמרו למנהלים של ברול סטארס שזאת חברה שלהם והם רוצים להשאיר אותה כאן, לא להרבה זמן. סנדי ראתה איך הברולרים משחקים ומה הם עושים, והיא נורא התחברה לזה. סנדי ניסתה גם להוציא את הכוח שלה, אבל שום דבר לא הצליח. כאן סיימנו את הוולוג שלי ושל החברים שלי.
כאילו זה יעלה רק בערוץ שלי. איתי ואביור. זה אז החברים שלי. יאללה ביי. ביי. חבר'ה. וחבר'ה בוא נסיים כאן. ביי.